אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, עוד לא הבניין הזה, יש לו חוש ריח. זה בניין עם אף רגיש. וחוש הריח של הבניין הזה מרחח עכשיו באוויר ואומר לעצמו, מעניין, עוד לא הוקמה ממשלה. ואין שום ריח של חגיגיות באוויר. כל מה שאנחנו מריחים זה איזה חומצתיות ועובש כבר. שום ריח של שמחה. שום ריח של התלהבות, רק ריח של אחור כזה, של ביצה עומדת. עוד לא הוקמה הממשלה. כבר אנחנו יודעים שזה קבוצה של אנשים שלא אוהבים אחד את השני. שאף אחד מהם לא רוצה שחס וחלילה האחר יצליח. שלא נלהבים לקראת ההזדמנות לשתף פעולה, אלא רק מסתכלים כל אחד בחשדנות על השני. ושהחוק הראשון שהם מעבירים, הוא מה שכבר זכה לכינוי חוק הג'ובים. אני רוצה למחות על התיאור הזה, למרות שמי שהמציא אותו זה ידידי יעקב פרי, שקרא לזה חוק הג'ובים. זה לא יכול לקרוא, אי אפשר לקרוא לזה חוק הג'ובים. ג'וב זה עבודה. ג'וב זה מה שיש לתושב דימונה שנאבק עכשיו על מקום עבודתו. ג'וב זה של עובדי חיל. ג'ובים יש פה בבניין, לאנשים שבלילות עוברים ומסדרים את הכיסאות. זה ג'וב. החוק הזה עוסק בתפקידים ריקים מתוכן. הם לא זכאים לתואר עבודה. זה לא חוק הג'ובים, זה חוק הלובים. כי מי שיש לו לובי, יסדרו לו. ומי שאין לו לובי, לא יסדרו לו. אז אנחנו הולכים לדון בחוק הלובים, ואני שואל את עצמי, מה אומר לעצמו אדם כזה שיבחר לאחד התפקידים האלה, אחד השרים האלה, שממשלת ישראל וכנסת ישראל כבר קבעו שהוא מיותר? מה אומר לעצמו? הוא נכנס למשרד, יום אחרי ההשבעה הוא יישב, יתיישב על כיסאו, כן. יסתכל סביבו על הריפוד ויגיד לעצמו, הנה אני, הגשמתי את חלום חיי. ניקי. אני יושב בכיסא שאין בו שום צורך, במשרד שאין בו שום צורך, ואני סוף סוף הגעתי לפסגה, יש לי תפקיד שכנסת ישראל וממשלת ישראל קבעו שהוא ריק לחלוטין מכל תוכן. ועכשיו אני אוכל סוף סוף לעשות מה שתמיד רציתי לעשות. כלום. שום דבר. למלא את הכיסא, לתפור מכרזים למקורביי, להיות פה בלי שיהיה בזה שום תועלת למדינת ישראל, לציבור הישראלי, נראה כולה כסף, והרבה כסף. יש שני שקרים שניסו למכור מעל הדוכן הזה אנשי הקואליציה בימים האחרונים. השקר הראשון הוא שמדובר רק ב-20 שרים. לא מדובר ב-20 שרים, אין שום מגבלה על מספר השרים, ואנחנו מכירים את השחקנים, אנחנו יודעים בדיוק מה יקרה. כל פעם שתהיה בעיה, ייוולד עוד שר לענייני שום דבר. והשקר השני הוא שזה עולה רק מיליונים בודדים, מפני שכביכול הם חישבו כמה מיליונים עולה השר והלשכה. לי אי אפשר למכור את השטות הזאת, אני הייתי שר האוצר של מדינת ישראל, התקציבים ישבו אצלי במשרד. עלות שר היא קודם כל הפעילות שהוא מייצר, והם יאלצו לייצר מכרזים ועבודה וכל הדברים שבסוף עולים מאות מיליוני שקלים, תבדקו את התקציבים הקודמים. אז ממשלת הלובים שעוד לא קמה, עכשיו מסדרת אחד לשני תפקידים מיותרים, ואנחנו עומדים פה לפני הציבור הישראלי נבוכים ומבקשים את סליחתו על זה שקמה ממשלה שכבר עכשיו מכריזה שתפקידה הוא לא לעשות שום דבר. תודה רבה.